הזהב שלו, שאחד שלומד תורה יום ולילה, לא, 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 לא מאמין שהיא כזה עכשיו, לא מתאר, והוא מכיר ש"ס ופוסקים, והוא רואה איזה עשיר, הוא קם, הוא אוהב את השירים, הוא מעלל את העשירים, והוא רואה אותם לתחום, הוא אומר, נו, רואה אותם לתחום, נו, אני גם לא מתחום. והשני לא לומד שום דבר, הוא רואה את המתחור, הוא קם, הוא רואה עשיר, הוא אומר, נו, שפוי, זה שום דבר, זה מזל. הוא אומר, השני זה הלשון של רבי יוידו, השני הרבה יותר קרוב לתוירו מהרישוי. הוא לא אומר, השני יותר צדיק, יותר מנמידויז, הרבה יותר קרוב לתוירו. זאת אומרת, אחרי המראה, מי שלא ידע שום דבר למטה, מסתמה זה לא ככה, מי שלא ידע, זה לא קרוב לתוירו, אבל הוא לא לומד, אבל באופן תיאורית, אחרי המראה, מי שלא למד, הוא מגיע למעלה, הוא בתוירו. יש לו הבנה. והשני מגיע, הוא לא מבין שום דבר. הוא אומר, אדוני, אנחנו לא מכירים אותה, תלפונות, אין לו שום תפיסה. למה? בגלל שהוא למד רק בשבילו. הוא למד רק בשבילו, הוא למד רק בשביל שתי אלים, הוא למד רק בשביל כבוד, הוא למד רק בשבילו. אין שום הקרבה, אין שום הילול, אין לו שום דבר. לא מכירים אותו למד. היסוד הזה גם בא לתת רצח בגושות. כולם שאלו גושות, שהתורמים שנותנים לנו כסף, הם מגיעים לעולם הבא, הם אומרים שהתורמים הגדולים הם יושבים עם הקורצויים, עם החזניש, עם הבריסקו, עם הרב חיים. אז יש שאלו בתמימות, זה לא שכר, זה עונש. לנצע לשבת עם אנשים שמדברים על תרם, אני לא מבין שום דבר, זה הכי קרוב בעולם. לא, הם יבינו את הכל. בגלל מי שנותן כסף, מעלה את התרם, מבין את התרם. הוא מבין. הוא לא נותן כסף בלי, לא נותן כסף בלי להבין. כל יחסי כמו מקרים לתת, אבל אם הוא ייתן, הוא מבין. ההבנה הזה זה מה שנשאר בעולם הבא. לא ההבנה של היגיון, דיוק ברש"י, זה לא נשאר. הדיוק ברש"י, הדיוק בתייסת, ודאי שהגדולים שאתם דרך האמיתים, הם מכירים כל החיים, זה הכחבה, אין לשאר. אז ודאי שהם מגיעים בהבנה מופלא למה. אבל זה בא מהכחבה, בגלל זה קוראים לו רובי. הוא הכחיל את החיים שלו לאמס, אז הוא רבי. הוא הבין אדמה בסורים. ודאי שהוא רבי. שם למעלה הוא רבי. מוזמן רבי איזה בן בודאי. וזה אותו דבר. זאת אומרת, זה אותו יסוד של התשובה, זה להקריב את החיצונות כדי לדבק הקדוש ברוך הוא בפנימיות. זה עצם התשובה. ולמה הוא בחר אותו? בגלל שהוא הבין את זה, הוא הבין אשליה הזמן. הזמן זה חיצונות, זה הזמן, למה צריך כל כך זמן? להבין, למה צריך כל כך זמן להיות צדיק? רבי יהודה הנשיא בחר. רבי יהודה הנשיא בחר. רבי יהודה הנשיא, שלא היה צדיק יסוד עולם שמסתמה כל רגע שלא היה כמו חיים של היום. אבל גם הוא אמר, הוא ראה שזה בלי זמן. וזה הפשט, באמת, שבזמן שרבי יוחנן בן זכאי נפטר, אז הוא אמר להם, עשו תשובה כל יום לפני המוות. כל יום, בגלל שאתם לא יודעים מתי תמותו. אז הוא אמר, לא יודעים מתי תמותו, אז זה יהיה לו טנס, אז קל להיות לזה תשובה. אז יש שהם מבינים כטריק, בגלל שאתה אולי תמות מחר, אתה לא יודע, אתה עושה תשובה היום, זה לא הפשט. הפשט שכל אחד שמבין הוא לפני המוות. מכל כל הזמן הזה זה שום דבר. החיים עוברים צ'יצ'ק, זה שום דבר. זה כל זה אשליה. המצב האמיתי זה להיות לפני השם באמת. וזו התשובה האמיתית. לבטל את אשליית הזמן, שחושבים שיש לנו זמן לתת חשיבות לכסף, לשתנה, לכבוד, לחיים, לכל מה שרוצים. זה סתירה, זה מסתיר את הארץ. והתשובה הוא ביטול האשליה הזאת כדי להתקשר להיות לפני השם. וזו התשובה האמיתית. זה באמת התשובה האמיתית. אז אנחנו שלומדים תהילים כל היום, אז יש לנו בעיה. בצד אחד אנחנו אמרנו, אל תחשוב שאתה כל כך צדיק. ראינו את הסיפור. שאפילו רבי ירוחם אמר לעצמו, שאני לא אהיה כשקחה לפני קדוש ברוך הוא. ראינו שהבריס קרוב, אמר לבן שלו שהתפלל באריכות, נו, הנוסח שלך יותר ארוך מהנוסח שלי, לא ידעתי. שהחפץ חיים נתן מכה באמצע התפילה, לא יודע איך הוא עשה את זה. לבן שלו שהעריר בתפילה, הוא אומר, נו, תירגע, היא בסדר. זאת אומרת שבו, אל תשחק משחקים, על בני אתה. תירגע. שיהיה אמיתי. מצד שני, כתוב. הרמב״ם אומר שכל אחד צריך לראות את עצמו כמו חצי זכאי, חצי חייב. העולם עצמו כחצי זכאי, חצי זכאי. חייב.
בכל מזה שאתה אתה מציל את העולם. יותר מזה, אתם מכירים את הקושיה, שאתם אומרים, למה כתוב שבראש השונו צדיקים יחדים לחיים, רשעים יחדים למורס, ודנים, תולים עד יום כיפור, אם יעשו תשובה, יחדים לחיים, לא לנמד, לא עלינו. אז קושיה בפרש אולי מאה תירוצים, אבל למה צריך לעשות שונה? זה עוד מצווה. אז עוד מזמן, למה אתה לעשות תשובה דווקא? יש אומרים לי שמי שלא עושה תשובה ועשה ממנו זה עבירה הכי גדולה ששוקל נגד כל מצוות. השם שולף את היד ואתה לא לוקע את היד של השם הכי גרוע. אבל באמת אפשר להסביר כמו שהסבר. הבינוי, הצדיק הוא תחת, הוא נשלט על ידי השם. הוא אוהב את השם. הוא יכול לפעמים ליפול, אבל באמת בעצם הוא השם. הרשע זה הפוך, הוא נשלט על ידי השטן, הוא יכול לפעמים ערעור להם לעשות את המצווה, אז יש לו שכר על המצווה, אבל בעצם מה שמעניין אותו זה, מה זה הבינוני? הוא שניהם ביחד, הוא דו פרצוף, יש לו גם טוב, יש לו גם רע, והוא גם נשלט על ידי השם, בגלל שהוא אוהב תהילה, הוא אוהב הכל, אבל הוא גם נשלט על ידי הצער, הוא אוהב רע, הוא אוהב כבוד, הוא אוהב הכל, הוא אוהב הנאות, הוא אוהב, אז הוא בינוני, אז אם הוא עושה מצווה זה לא יעזור. מה זה יעזור? עושים 10,000 מצוות, אני שם את זה. רק התשובה זה לבחור בעצם, להימלט מההגדרה של עצמי כמשתת על ידי השטן הרע, כדי להיות עבד השם, זה התשובה. ורק זה מציל. רק זה מציל. אז אמרנו, יותר מזה, דיברנו כבר פעם, אני חושב, על הנדרש שאומר שבזמן שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את האדם, אז הוא הזמין את המלאכים, חלק מהמלאכים אומרים, אני בורא. ובאמצע ויכוח, השם אמר, למה אתם מתווכחים? כבר בראתי את האדם. ושאלנו, למה השם עושה את זה? ואז האם כדאי לברוא את האדם? ובאמצע ויכוח הוא בורא אותם. למה הוא עושה את זה? אני אומר, כדאי לקנות את הבית הזה? אתה אומר לי, כן, הוא אומר לי, טוב. באמצע אני אומר, כבר קניתי את הבית. אז פה זה הקדוש ברוך הוא מדברים, אבל אם זה בן אדם, מה הייתי אומר? אז אמרת לבקש. למה אתה שואל בכלל? מה התשובה מזה? שהוויכוח הזה ממשיך עד היום. מי שיש לו נגיד אוזניים של נביא יכול לשמוע אם הוא הדיבור, אם הוא הדיבור. וזה היסוד של הבחירה. בגלל אם השם היה מחליט באספה, בישיבה עם המלאכים, שכדאי לברוא את האדם, האדם לא היה, לא היה שום בחירה, כבר מישהו, כבר השם החליט שזה שווה להיות. אז זה כבר הסיפור. אבל עכשיו שזה לא בלי שזה לא שווה, אז מי יהיה המקור שזה שווה או לא שווה? מי להחליט שזה שווה או לא שווה? עד העצמו. אחד עושה עבירה, אחד עובר לשונה, אז אמר לך, אל יברא, לא היינו אף פעם חיה עובר לשונה על חלקתה. אין יותר גרוע מידם. אל יברא! אחד עושה מצווה, נותן צדקה, נותן חיוך למישהו שצריך את זה, נותן בני הזמן, מקחיב, עושה משהו מעבר ממה שהוא צריך, עושה משהו בשבילו, לא בחשבון, בשביל האחר, לא בשבילו. נמרן, לא ראינו אף פעם כלב שנותן את הבשר שלו, כלב החלב. הנמרן זה נפלא, וכל רגע ורגע אדם יכול להזיק את עצמו וכל העולם כולו, או להכין את משמעות חייו, ולהכין את משמעות חיים של כל העולם כולו בכל רגע ורגע. וזה הבסיס של הבחיר. אז אדם יש לו תפקיד נפלא, גדול ביותר. אז איך אני עושה משניהם ביחד? אל תרגע, אל תחשוב את החשוב. קצת שני, אתה חשוב מאוד. שכל העולם, כל העולם, ידעו לך. והכל דעו לך. אז זה יד נותן, אם אתה באמת אומר ההגדרה של הגאווה. אוכל צדיקים או המציאה שישה, אחד מהשתיים. איזה פרסה, קראתי את זה בספרים פה, צריך לבדוק. אני חושב שזה אוכל צדיקים. הוא אומר, הגאווה זה לא לחשוב שאתה אפס, תודה ענבה, או הגאווה, או לחשוב שאתה חשוב מאוד, זה כשאתה מקבל קרדיט על זה. זאת אומרת, לצפות אילול למה שאתה או למה שאתה עושה, זה גאווה. אבל להבין שאתה עושה משהו חשוב מאוד, אבל אתה אומר, לכאן נוצרתי, לכאן נוצרתי. אני לא הגעתי עוד למה שהשם מצפה מי, זה בסדר גמור. ולחשוב שזה חשוב מאוד, זה בסדר גמור. זה לא גרם אפילו, אבל זה ככה דברים. הצדיקים, אתם יודעים, הם לא שלייפר, הם לא אנשים שהם לא שרים שום דבר,
הם יודעים, קחתי רב שאומר, אם לא הייתי לומד תורה, הייתי עושה, הוא אמריקאי, זה סגנון אמריקאי, הייתי עושה 100 מיליון דולר. אני יודע שאני מסוגל לעשות 100 מיליון דולר. אבל אני קחתי את זה כדי ללמוד תורה. הוא לא אומר את זה בבלגן, הוא יודע, הוא מכיר את הכוחות שלו. אבל הוא אומר, ככה נוצרתי ועכשיו אני הרבה פחות ממה שאני צריך לעשות. אז אנחנו ככולם, כאברכים שלומדים תורה, המטרה של הכולל שלנו, אמרנו כבר שזה בעזרת השם לעזור ולעודד שכל אחד מאיתנו יצא בעזרת השם לנרנו, עבד השם. המטרה של הכולל פה זה שיהיה השחת השכינה ולתת נחת רוח לבורא. זה המטרה של הכולל. וברוך השם הכולל לומד טוב, יש טייגן, יש טוב לימוד, אבל יש תיקונים שצריך לעשות. יש תיקון מיד אחד, וזה התשובה, אני מדבר על זה היום, בגלל זה הזמן של תשובה. זה תשובה של הכהן, יש תשובה פרטית, תשובה של הכהן. יש חברותות שזה לתקן אותה, חברותות שלא הולכים. אז צריך לעשות תיקונים בחברותות, זה ודאי. וגם יש עוד תיקון, זה תיקון הראשון שזה לעשות. יש הרבה חברותות שלא הולכים, הולכים טוב מאוד פה בכהן, ויש הרבה חברות שלא הולכים. צריך לעשות תיקון, זה לא יכול להימשך. צריך לעשות תיקון שהחברותות ילמדו ביחד. ושיגיעו לביזים, ואם זה בלתי אפשר, יעשה לי לדבר כדי לעשות, אולי להביא עוד הפרעים מבחות, לא אכפת לי. אפילו אם צריך יותר כסף, לא אכפת לי. אני מצטער שזה תפקד מבחינת החברותות. זה אחד. שתיים, גם העניין של המבחנים, וזה אני יודע שזה עכשיו נכון, זה קטנים, אחרי שדיברנו, אבל זה חשוב. זה גם מראה לזה שאנחנו לא מגיעים להספק של המבחנים, צריך פה יותר הקרבה. אני אומר, לא איזה כדרישה, אני אומר שמה שצריך, אני חושב מה שצריך, אני גם צריך לעשות את זה, שאנחנו צריכים לעשות את זה. עכשיו, מספיקים או לא מספיקים, נו, נראה. אבל צריך גם לקנות את התל. באמת להגיע פה לכולל כדי לדעת, לא רק כדי ללמוד, אלא כדי לדעת. ולדעת ולקנות את התל, צריך להיות מומחה, צריך להיות מקצועי במה שאנחנו לומדים. אי אפשר להיות פחות או יותר. צריך פה שעבוד. וזו התשובה שאנחנו צריכים לעשות. הכולל צריך לעשות תשובה בבחינת החברותות, או בבחינת שלומדים טוב, לומדים עיון טוב, יש פה ראשים מופלאים, ויש פה אמירה טובה, ברור שיש הכול. אבל גם צריך פה כולל רציני, רציני, כמו אמרנו, להיות רציני זה מה זה לקנות? זה בסוף, רוצים לדעת, צריך פה החלטה. כשכל אחד מחבק, כל הכולל בעצמו שאנחנו רוצים לצאת מפה בעוד שנה, להיות מומחים, פחות או יותר, שאנחנו עובדים בשביל לדעת את זה. וזו החלטה, זו החלטה פנימית. ובזאת השם, בזכות ימים הנוראים, בזכות ההכרה שלכם, שאתם ברוך השם לומדים תורה כל היום, אתם, כל העולם מעמיד עליכם. אחד שיושב ולומד תורה היום כל היום, עם מלגה של שום דבר, ובתנאים קשים. השם, זה נחת רוח הכי גדול להשם. ואנחנו מעריכים את זה מאוד מאוד מאוד, אבל זה לא מסמך שזה לעשות תשובה, צריך לעשות שהכולל יצא תשובה. הכולל צריך להתחומם, הכולל צריך להיות מקום שיצא פה גדול לעדוי, ויהיה פה השחת השכינה באמת. בעזרת השם שבזכות ימים נוראים, שכולנו נכתב, כתב ונכתב לחיים טובים, טוירו ונכידו. אז אני גם רוצה לבקש ברבי מחילרי, לפעמים אני בעצם תפקידי, אני צריך למצוא כאן אנשים, אני אומר, זה ככה, זה... אני לא, זה לא תשובה, זה לא מחילה, זה לא מבקש מחילה אמיתית, אני אמשיך לעשות את זה, זה לא יעזור. אבל אני כמובן מבקש מחילה, אני מבקש, תנו לי מחילה ברחמים גדולים, בחינם, שמכל מקום שיש לנו טוב, כמעט חתימה טוב, כבר חתימה טוב, אני אומרים לי, כל המספור אז אתה רוצה שאני אעשה את זה? אה, זה לא טוב. עצרו את זה.